רוצה קצת להביא מהסיפור האישי שלי. כמו שאמרת, סגולה זה יכולת, היכולת בעצם אם אנחנו נולדים איתה או שהיא משהו שהוא ככה, אנחנו צוברים במהלך השנים, ואני ראיתי שזה משהו שהלך וגדל איתי לאט לאט. כי אני גדלתי בבית דתי, ילדה אמצעית, די אפשר להגיד ממוצעת, חיים ממוצעים, הכל היה ככה מאוד בשגרה, מאוד... אני גם מלכתחילה, אני ככה אהבתי מאוד את הלוגיקה ואת הסלטנות, אז הכל היה מסודר לי ביומן, והיה ממש ממש מובנה. ו... ואז פתאום ראיתי עולם קצת שונה, רציתי לצאת מהדת, לנסות דברים אחרים, וזה היה השינוי הגדול הראשון בחיים שלי. זה לא היה פשוט, זה עדיין לא פשוט. יש המון המון דברים שככה היו מסביבי שהייתי צריכה להתחשב בכל מיני פרמטרים, אבל הבנתי שזאת הדרך, וברגע שאני עם הלב שלי אמיתית ורוצה לעשות את השינוי, אז אני הולכת על זה. זה לא היה פשוט, זה היה... אחר כך הבנתי באמת איך אפשר יותר לעשות את זה בפשטות, אבל זה היה הדבר הראשון שהרגשתי שהוא ככה יותר מאתגר. אחרי זה כשגדלתי, אז גם כן, כמו שהזכרת, שהבאתי 6 ילדים ב7.5 שנים, שזה בעצם, אני מבדילה בין שינויים שנכפים עלינו כביכול, או שקורים לנו, מאשר שינויים שאנחנו בוחרים. אם אני בחרתי לשנות את הדעה הדתית שלי, או חילונית דתית, לא משנה איך נקרא לזה, זו הייתה בחירה שלי, אני הלכתי עם הכל הלב, אבל יש גם דברים שנכפו, ובמהלך השנים בעצם היה לנו גם עברנו איזושהי סדרה של IVF, טיפולי פוריות, ברכה לי המילה, עשינו הרבה דברים, ובעצם נאלצנו להתמודד עם כל מיני דברים שהשינוי כביכול קרה לנו. ואותם 6 ילדים, 4 מתוכם הבאנו ב3.5 שנים, ואז עוד 2, אז זה היה שינוי מאוד מהר, זה היה בעצם המקום של לרצות להיות אימא, פתאום אני אימא לגן ילדים שלם. אז גם שם היה לי התמודדויות לא קטנות, ולאט לאט הבנתי גם איך להתמודד עם זה, זה לקח זמן, אבל זה גם קרה. גם העניין הזה של המקצוע, הייתי מהנדסת תעשייה וניהול, שוב פעם, מאוד מחושבת בכל התהליך, בכל השנים האלה, מאוד לוגית, מאוד סחטנית, ופתאום הבנתי שאני רוצה לפתוח עסק משל עצמי. הפכתי להיות מאמנת הורים, כי כבר יש לי 6 ילדים, אני כבר מתנסה עליהם, יש לי הרבה דברים להביא להורים אחרים, ומאוד רציתי להביא את זה לידי ביטוי, אז קיבלתי החלטה לשנות את התהליך של הקריירה שלי בכלל. ובמקרה זה גם קרה אני קוראת לזה רבע לקורונה, רבע שעה לפני הקורונה, ממש לקראת הסגר הראשון, אני החלטתי להתפתח, ואז פתאום הרבה אנשים אחרים מצאו את עצמם בלי עבודה, או עם קושי מסוים ללכת לעבודה, וכל מיני דברים שזה שינוי שנכפה עלינו, שינוי מאוד מאוד גדול, עולמי, אבל אנשים התמודדו בזה בדרכים שונות, ואני מצאתי את עצמי שעם הזדמנות נפלאה, אני בדיוק יצאתי לעצמאות, הייתי כבר מאמנת הורים, אבל יש לי גם את כל הניסיון שיש לי מהמקצוע שלי כמהנדסת תעשייה וניהול, ואת כל היכולת שלי לסדר, אז אני החלטתי להפוך להיות יועצת באותה תקופה, כדי לעזור לעצמאיות אימהות שמצאו את עצמן עובדות מהבית כשכל הילדים עליהם בסגר. וככה בעצם התחילה הקריירה שלי כיועצת עסקית. עברתי, אם אני סופרת ככה עד עכשיו, עברתי בערך 8 בתים עד היום, ממקום למקום, עכשיו אני יכולה גם להגיד שזה גם בשתי מדינות שונות, אבל כל הזדמנות כזאת, האחרונה שעברנו לקנדה, אפשר לראות את הנוף מאחורה, זה אמנם מהסתיו, לא מעכשיו, עכשיו שמושלג פה, אבל לכל מקום, לכל הזדמנות וכל דבר שבחרתי לשנות בחיים שלי, אני ראיתי את זה כהזדמנות. ראיתי את זה כמשהו שבאמת מפתח, כמשהו שאני יכולה לנצל, היה לי איזושהי אפשרות, אני לא ארחיב פה, אבל כל מיני עניינים שבאמת מקצועיים, ואמרתי יאללה, תוך שבועיים ארזתי את המזוודות, אחרי חודשיים הבאתי גם את המשפחה שלי לפה. זאת אומרת, גם היכולת הזאת לסגל איך להתגמש עם השינויים האלה, הופכת להיות יותר ויותר קלה, ואז אפשר גם לעשות את השינויים האלה הרבה יותר בקלות. אני תמיד אומרת, בית זה איפה שהלב, אז זה לא משנה באמת איפה הבית שלי, והשינויים זה הדבר שהוא הקבוע והיחיד בחיים. אז זה משהו שמאוד מעודד אותי, שאני יכולה לדעת לפחות שמשהו שכן קבוע, זה השינויים, אבל ככל שאני יותר מתגמשת מולם, זה משהו שמאוד מרגיע אותי. אז אם אני אגיד שיש יתרונות לדבר הזה, שאתה נשאר גמיש לשינויים, ושזה באמת מחזק את הפן המנטלי שלנו, אז כשלא מתקבעים
אז יש גישה כזאת, או שאם לא טוב אז אפשר להתקדם הלאה, לא חייבים כל הזמן אותו דרך ולנסות בכוח להישאר במקום שלא אוהבים. זה גם עוזר לשינויים שמסתגלים, שינויים שתכפים עליכם, וזה גם פחות דרמה מסביב לקבלת החלטות, כי אם קיבלתי החלטה זה לא משהו קבוע עכשיו לכל השנים, לא יהיה טוב, אני אקום ואלך באותו גישה של המשפט הראשון. אני גם ראיתי שזה נותן דוגמה אישית לילדים שלי, כשעברנו לפה הם התאקלמו כל כך מהר, שזה היה פשוט מקסים לראות את זה, זה לא היה דרמה מסביב לדבר הזה, זה היה ממש משהו שהיה להם טבעי והיה להם כיף, הם מצאו את ההזדמנויות בכל דבר. כן, יש דברים שמתגעגעים למה שהיה קודם, אבל הם גם מוצאים פה דברים חדשים שהם ממש נהנים מהם. והדבר האחרון שאני רוצה לציין, שזה גם מצאתי שזה עוזר לי לכבד את עצמי יותר וגם אחרים, כי לכל אחד יש את הגישה שלו, את הכיוון שלו, וזה כל הזמן משתנה, והגמישות הזאת היא פשוט מאפשרת לחזק את המקום הזה.